טוב חברים, בואו נדבר על מניית אלעל שמזנקת היום ב-12.2%, 12% חברים. בואו נראה מה קורה, על מה כל ההייפ, למה המניה הזאת מזנקת, למה הציבור רץ לקנות את המניה היום. חברים, ולפני שאני מתחיל, תירשמו לערוץ אם אתם לא מנויים, ותעשו לייק, כמובן שכל מה שאתם רואים בסרטון הוא לא תחליף לייעוץ או המלצה להשקעה. חברים, תעקבו אחריי בפייסבוק ובטיק טוק. התחלתי לעלות תוכן בטיק טוק, זה מעניין, זה חמוד. אוקיי, אז בוא נחזור למניית אלעל ונבין מה קורה פה. אז פתאום מניית אלעל מזנקת לה ב-12%. כמובן שזה לא משנה פה את המגמה הרב שנתית שלה מאזור ראשון ל-11-2016, כן, חברה בחובות, חברה לא יעילה, חברה מפסידה כרגע. אני אכנס עוד מעט למספרים, אבל בואו, דבר ראשון, נדבר על, בואו, אני פשוט נכנסתי לגוגל, רשמתי אל על, ויצא לי הכתבה הזאת. שימו לב, כשאתם רואים כתבה כזאת, שימו לב, זה כנראה אומר לציבור לרוץ לקנות את המניה. למה? כי המדינה הולכת להציל את החברה, הולכת לחלק כסף בחינם, כן? שימו לב, המדינה מציעה ללעל הנפקת מניות לציבור או על אמה. שימו לב, זה לא חדשות טובות לחברה. עכשיו אני אגיד לכם למה. תראו, בואו נראה, בואו ניכנס פה. הנפקת מניות לציבור בהיקף של 150 מיליון דולר. עכשיו, 150 מיליון דולר. העניין הוא שהחברה עצמה, שווה 90 מיליון דולר. שימו לב, 90 מיליון דולר, זה אומר שם, שאל על תצטרך לדלל את המניות של הציבור, של מי דרך אגב? של אלה שקונים היום את מניות אל על. שימו לב, הציבור מטומטם והציבור משלם, כן? כל מי שקונה היום וכל מי שמחזיק לפני, כל בעלי השליטה הולכים להיות מדוללים בכפול 1.5. למה? שימו לב. שימו לב, כיום יש 495 מניות, הולך להיות 1.5 מיליארד מניות, אוקיי? על חשבון מי זה? על חשבונכם. אתם הולכים להיות מדוללים, כל מי שמחזיק את המניות. אוקיי, הדבר השני, כאילו, תקנו אותי אם אני טועה, אני חושב שזה ככה, כאילו, באמת. הדבר השני, אם הציבור יענה להנפקה, המדינה תערוב להלוואה בסך 250 מיליון דולר מהבנקים. תקראו נכון, זה הלוואה, זה לא כסף חינם, זה הלוואה מהבנקים, כן? שצריך להחזיר. זה אומר שהחברה תהיה ערבה יותר לנושים שלה, שזה אומר הבנקים, מחזיקי האג"ח, לפני בעלי המניות. אז חברים, אם אתם כבר רצים לקנות משהו, אז תרוצו אולי לקנות את האג"חים של החברה, ואת זה גם לא הייתי קונה. לא הייתי קונה את החוב של החברה, ולא הייתי קונה את המניות של החברה. אוקיי, אז חברים, בואו שנייה תראו. אז אמרנו, הולכים לדלל לכם את ההחזקות, הולכים לדלל לכם. אתם עכשיו מחזיקים מניות במקום, בוא נגיד, בחברות טובות שיש להם כסף, אוקיי? הם קונים את המניות של החברה ומסירים מניות מהיקף המניות הכללי של הציבור, ומה שקורה, יש פחות מניות, ולכן הערך של המניה עולה. פה מה שאלעל הולכים לעשות, אני לא מאמין שיאשרו את זה, אבל אם הם אכן יעשו את זה, זה פשוט ידלל את ההחזקות של כל מי שקונה עכשיו וכל מי שמחזיק מניות אלעל. אני דווקא הייתי מוכר מניות בכזה מצב. עכשיו, למה המניה עולה? כי הציבור רץ
כי הוא לא מבין מה זה. אבל שימו לב, בסופו של יום, המניה יורדת, הציבור מבין שעבדו עליו, שימו לב, יש פה הרבה פריירים שנכנסים. עכשיו, אוקיי, עכשיו ניכנס קצת למספרים ונבדוק האם יש פה באמת ערך. אוקיי, אז המדינה הולכת להזרים כספים, אבל זה חוב, והולכת לדלת את המניות שלכם. לייק מטורפת, כן? אתם הולכים להיות מדוללים בצורה מטורפת, זה אומר שהולכים להכניס לכם שותפים כפול 1.5, אוקיי? אם יש אחד, יהיה עוד שותף ועוד חצי, אוקיי? דילול של 150 מיליון דולר, וזה אומר שמכסת המניות פה הולכת לקפוץ. תקנו אותי אם אני טועה, אני חושב שזה מטרולה לקנות את המניות האלה. והמניה עולה, שימו לב, המניה עולה בגלל שהציבור רץ לקנות. אין לזה קשר לביצועי החברה כרגע. אוקיי? אין לזה קשר לביצועי החברה שהיו, וחוץ מזה, הכל הולך להיות הרבה יותר גרוע, כי במאי, שימו לב, ראיתי פה כתבה בגלובס, שימו לב, גלובס, נראה לכם את הכתבה הזאת, בדיוק ראיתי היום, לא רק שהמצב גרוע, המצב הולך להיות יותר גרוע. בואו נראה איפה ראיתי את זה, אוקיי, לא, זה לא זה. ראיתי פה משהו על אלעל. אוקיי, שימו לב. תנועת הנוסעים בנדבג בחודש מאי ירדה ב-99% לעומת מאי 2019. אז לא רק שהיה גרוע במרץ, היה גרוע באפריל, הולך להיות גרוע במאי, הדוחות הולכים להיכנס, המצב רק הולך ומחמיר ומחמיר ומחמיר. אם כבר המדינה רוצה לעשות משהו שפשוט ייתן לאלה לפשוט רגל, זה עדיף. לפשוט רגל, כל אחד יקבל את מה שמגיע לו, למה צריך להמשיך ללא את הדבר המטומטם ועם כל החובות האלה. אוקיי. בואו נסתכל. הנה עוד כתבה שמאשררת את מה שאני אומר. שימו לב, תמי מוזס בורוביץ' בדרך לאבד את השליטה באלה לחברה העלולה, עשויה לנצל. אוקיי. אוקיי, שימו לב, אם בעלי המניות הקיימים של החברה לא יממשו את הזכות להזרים כסף תמורת הקצאת המניות הנוספת, המדינה תרכוש את כל המניות ותגיע לרוב 61. זה אומר שכל מי שקונה מניות וכל מי שנמצא עם מניות באל על הולך להיות מדולל, זה מאשרר את מה שאמרתי לפני זה. אוקיי, אם זה לא מספיק, אנחנו ניכנס ונסתכל על מספרים, בואו נראה, תראו יחסים פיננסיים למשל. למה אנחנו מתרחקים ממניית אלעל? בוא נראה. אוקיי, שימו לב. בגלל שאין רווח, אין מכפיל רווח, אין מכפיל תזרים. שימו לב, מכפיל ההון מאוד מאוד נמוך. זה אומר שההון הרבה יותר גדול מהשווי, אבל זה לא סתם. זה לא אומר שהחברה זולה, זה אומר שהחברה בבלגן. תשואה על ההון מינוס 30. השנה, יחס נזילות. מיידי ויחס שוטף מתחת לאחד, מספרים לא טובים, ותראו את החוב. חוב לא שפוי, חברים. כפול 11 מאון וכפול 12, כפול 13. הרבה זמן לא ראיתי חובות כאלה מטורפים, שגם אי אפשר לשלם אותם. שימו לב, הנזילות של החברה מתחת למה שהיא צריכה, והחוב כפול 10 וכפול 13. דיווידנד היה, כרגע אין, בקיצור. המצב לא טוב, והוא הולך להיות יותר לא טוב, כי אתם הולכים לקבל דוח על חודשים אפריל, מאי וחודש, סליחה, חודש רביעי, חמישי ושישי, וזה הולך להיות לא טוב. לא טוב ויותר לא טוב, אז עוד פעם, אני לא יכול להמליץ לכם לקנות או לא לקנות. הדבר שאני יודע לעשות עכשיו, זה לא להיות שם. פשוט להגיד נקסט. אני אומר נקסט לחברת אלעל, ואני לא שמה, ופשוט אני שם אותה מאחוריי, ואומר לה ביי. אוקיי, אז זה לגבי אלעל, בואו נעשה סיכום, מה קורה לנו היום. מה קורה לנו היום בבורסה, אנחנו בשמיני לשישי, תל אביב מזנקת, כמעט ב-2%.
חוזים עתידיים, ירוקים בקטנה. ירוקים בקטנה, ובואו ניכנס לתיק האישי. נראה על כמה אנחנו עומדים. אוקיי, אז בתיק האישי שלנו, 2020, יש לנו גם את תיק 2021. טוב, יש לי פה קצת בעיה עם הרשת. בואו נראה מה אנחנו עושים עם זה. נחכה עוד שנייה. בואו נעשה רענן. אוקיי. יפה. או, אנחנו כבר ב-66. אוקיי, אז חזרנו ל-66. אנחנו כמעט עם 10%. מתחילים לגרד את 10% מלמטה, 5,700, רווח פתוח, בינתיים נראה פה ירוק, מה אפשר לראות שעולה היום בצורה משמעותית, אפשר לראות פה את סל הנדלן שהחזבה אותנו בזמן האחרון, אבל אני אוהב את המספרים אז אני נשאר, אז אנחנו כרגע עם 4% על סל הנדלן היום. אוקיי, התרה ממשיכה לרוץ. בסך הכל, הכיוון הוא ירוק, וכמובן שלא צריך לשאוב עכשיו את האושר שלנו, או לקפוץ לשמיים, או לרוץ לקנות מניות, אנחנו ממשיכים בדרך שלנו. ממשיכים לאט לאט לקנות מניות טובות, מניות שבדקנו, ובמחירים סבירים. בואו נסתכל על סטטיסטיקה. אוקיי. שימו לב שכמה דברים שאני רוצה להראות לכם פה. אז קודם כל, יש לנו פה מין מטוטלת כזאת. חודש פברואר עלינו, חודש מרץ האדום ירדנו 2,000, חודש אפריל עלינו ב-6,500, חודש מאי מינוס 800, ועכשיו אנחנו עולים ב-1,000. לא פשוט למי שיש לו בעיות עם רגש, יש פה מטוטלת רצינית. הדבר השני, שימו לב שהחלק של פייסבוק, למי שעוקב, שפייסבוק הייתה לי פה עם חלק של 14% מהתיק, ועכשיו היא רק 10%, 11%. זה קרה בגלל שהוספנו עוד החזקות בדברים שונים, וגם פייסבוק נרגעה קצת והפסיקה לעלות. אוקיי, עצרה על 230. אז זה מתאים לי שפייסבוק קצת נחלשת אצלי בתיק, כי אני לא רוצה שחברה אחת תשתלט לי פה על כל התיק. אז זה לגבי הקצת נכסים, דבר מאוד מאוד מעניין לראות, שווה מאוד. אוקיי, אז דיברנו פה על סטטיסטיקות ועל חלוקות, ואנחנו בואו נעשה סיכום. אז דיברנו על אלעל, חברים, דיברנו על אלעל ועל הריצה של הציבור, וכנראה שהציבור באמת מטומטם. כמובן שהכל פתוח, אני לא יודע, יכול להיות שהמניה הזאת תזנק מחר ב-100%, אבל זה לא מעניין אותי. אני פשוט מבין שהחברה והמדינה הולכים לדלל את ההחזקות של מחזיקי המניות, של הבעלים. דרך אגב, יכולה לדחוק את הבעלים החוצה ולהשתלט לחלוטין על החברה. אז זהו חברים, עד כאן דיברנו על אלעל, דיברנו על התיק שלנו. אם אתם אוהבים את התוכן, תעשו לייק, תירשמו לערוץ. חברים, תעקבו אחריי בטיק טוק ובפייסבוק, יומנו של משקיע המניות. יאללה חברים, נתראה בסרטון הבא.